מהיוצרים של איזה כיף במבצע שביעית, מבצע שביעית. אולפנה שלנו, תראו למה הגענו, אני כבר מתרגשת, שמרו את התאריך, הולך להיות מעיף, אני כבר מתרגשת, להכתרת השפד, להכתרת פד. בואי תקשיבי, את לא תאמיני מה מתבשל פה. זה ברור לי עוד מהבית ספר שהכתרת השפד תהיה טירוף. האווירה תגרום לכולנו לעוף, עזבי את הלימודים אולי. בר קדנה, סנננה, קפה באדר, השנננה, תפורה מוכנה נננה, אפילו רחלי כבר לא ישנה, נננה. אולפנה שלנו, תראו למה הגענו, אני כבר מתרגשת, שמרו את התאריך, הולך להיות מעיף, אני כבר מתרגשת, להכתרת השפד, להכתרת היידה פד. איזה הכתרה יהיה. בנת תנו להתלהב, מהצגה אתם הולכות להיגנב, חטיבה ותיכון להתייצב, אחותי מה מחכה לך, שימו לב. חסד רמזים, קומוצית בקל, רבנית קלה, שבת זכור ועוד שף מעולה, לימודים המבחנים, פה זה קרנבל ולהשיג את השחרורון זה עדיין לא קל. כולם מטורפות כמו החלל החיסון, חמישית בהרקדות, תורידו קפוצ'ון, שביעית בספרייה ישנת פה כמו מלון, שישית בהצלחה בשוק תביאו פה מיליון. היי, זה היה קל. קפה באדר, השנננה, תפורה מוכנה נננה, אפילו רחלי כבר לא ישנה. או, ננננה. אולפנה שלנו, תראו לאן הגענו, אני כבר מתרגשת, שמרו את התאריך, הולך להיות מעיף, אני כבר מתרגשת, להכתרת השפד, להכתרת פד. איזה אולפנה! היידה. קפה באדר! כולם! נראה אתכם.